עכשיו אנחנו נעשה תרגול לפני הפריטת רוק, לתרגל את יד ימין, לעשות פריטה טובה. אנחנו חוסמים את המיתרים פה, המילה חוסמים אולי לא נכונה, אנחנו פשוט מניחים את האצבע בשיא העדינות, בשביל שלא ישמעו את המיתרים. אני מזכיר שפריטה זה קצב, פריטה זה טיפוף, לכן אני לא רוצה לשמוע את הצלילים של המיתרים, זה רק מוסיף לבלבול. בואו נתחיל בתרגיל הראשון. התרגיל הראשון הוא הולך ככה. Down, up, down, up. אוקיי? יש לנו ארבע פעימות, כולם אנחנו פורטים. פריטה למטה, למעלה, למטה, למעלה. ואנחנו מדגישים את הפריטה הראשונה. אוקיי? אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, אני מדגיש, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. עכשיו אני עובר לתרגיל השני. בתרגיל השני יש לי באחד פריטה למטה, בשתיים היד עולה בלי לפגוע במיתרים, שלוש פריטה למטה, וארבע שוב היד עולה. זה בעצם פריטה היד עולה. פריטה היד עולה, פריטה היד עולה, פריטה והיד עולה. שתיים, שלוש, ארבע, אחת. שתיים, שלוש, ארבע, אחת. שתיים, שלוש, ארבע, אחת. שתיים, שלוש, ארבע. ועכשיו, הקשה מכולם, אנחנו עוברים לפריטה שהיא קצת הפוכה. אוקיי? באחד היד יורדת בלי לפרוט, בשתיים היא עולה עם לפרוט, בשלוש היא יורדת בלי לפרוט, ובארבע היא עולה עם לפרוט. וזה נשמע ככה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, יורדת, פורטת, יורדת, פורטת. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אוקיי? ומפה אנחנו נמשיך ישר לפריטת הרוק. פריטת הרוק שלנו היא הולכת ככה. אוקיי? Down, down, down up, down up. היד יורדת, עולה, יורדת. Down up, down up. אם אני מפרק את זה, יש לנו פה ירידה, עלייה בלי נגיעה במיתרים, עוד ירידה, עלייה בלי נגיעה במיתרים, ואז למטה, למעלה, למטה, למעלה, וזה הולך ככה, down, ו-down, down, down up, down up, down, down, down up, down up, down, down, down up, down up, down, down, down up, down up. עכשיו אני מתרגל את זה ביחד עם הקורד, אחרי שכבר היד ימין יודעת מה לעשות, בואו נעשה את זה עם הקורד C, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, דאון, דאון, אפ, דאון, אפ, דאון, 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 אפ, דאון, אפ, דאון, דאון, אפ, דאון, אפ, דאון, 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 אפ, דאון, אפ, דאון, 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 אפ, דאון, אפ, דאון. נסו לתרגל את זה בקצבים היותר מהירים. זה קצב 60 עכשיו. נסו לתרגל את זה אחרי זה בקצב 70 ו-80 עם אקורד אחד. בהמשך אתם תנסו לתרגל את זה ביחד עם השיר סלם, בלי סרטון, פשוט להסתכל על האקורדים, לשים לעצמכם קצב ותרגלו את זה.